מעניין מהרגע שבו תמר נפר והצל הופיעו על במה אחת, אבל עוד לפני אנחנו ממשיכים ללוות כאן את מאבקם, אפילו לא מאבקם, זעקתם של האומנים הוותיקים בישראל שמושלכים לצד הדרך. היום אנחנו עם האיש שכתב את השירים שהגדירו את ארץ ישראל היפה. שייקה פייקו ודודי פטינר, חוקר מוזיקה עברית שממשיך להיכנס לפינות האלה תמיד נעימות, של מה עובר היום על האומנים הוותיקים. מעלה עוד פוסט הפעם על מצבו על הפשוט של פייקו, שכתב את כל השירים ששמעתם ועוד רבים וטובים. פייקו סבל מאירוע מוחי שהביא אותו למצוקה כלכלית חוץ מהמצוקה הבריאותית. שייקה, שלום. שלום רב. מה שלומך בימים אלו? איך לפעמים? לפעמים. לפעמים ככה ולפעמים ככה, אתה אומר. ובעת הפירוט, כי אנחנו האמת קצת דואגים אחרי שקראנו בפוסט שאתה במצב בריאותי וכלכלי לא ממש. זה לא מחלה, זה אירוע מוחי שאני קורא לו פיגוע מוחי. פיגוע מוחי. וההחלמה ממנו היא איטית וקשה וכואבת. וזה פוגע גם ביצירה? אתה רוצה ליצור, רוצה להופיע? הייתה לי תוכנית להמשיך עד יום מותי. אני חושב שאני, אם אני אצא מזה מספיק, לא אפילו כמו שהייתי, הראש שלי הוא כמו שהייתי, אז אני אשתדל להספיק יותר. ואני מבין שבגלל זה גם יידרדר מצבך הכלכלי, אם מותר לי לשאול על הנושא הזה. ובשעתו אני מבין הספיק לי ויותר. אבל במקרה שלי כרגע, הטיפול שלי הוא מאוד יקר, והמכשור שאני צריך להשתמש בו הוא גם יקר, והמטפלים שלי גם יקרים, וזה דורש הרבה כסף. אתה בטח רואה פה את התופעה הזאת שלפעמים עולה על ההזנחה של האומנים הוותיקים על ידי המדינה, אומנים שכולם גדלו עליהם, ואתה בטח ייצרת את כמה מהשירים הגדולים. טובים ורבים, כמו מוני אמריני, או ועוד, וגם בשטח המשחק, ובשטח התיאטרון, בכל מקום. זה כאן, משרד התרבות אולי היה צריך לטפל בזה. אקום בשעתו לא טיפל בפנסיה שלנו, כי יכולנו להיות פנסיונרים סודרים. כן. אז אני בעצם חי מתמלוגים. כן. וגם התמלוגים, כמו שהזכרת קודם, פחות טובים מפעם, פשוט מה, כי ברדיו משמיעים פחות את המוזיקה הזאת של ארץ ישראל היפה, הישנה של פעם? בכל מדינה ותיקים, המוזיקה דווקא הישנה והטובה מושמעת תמיד יותר, אבל אצלנו האורחים מתחלפים, ואלה שבאים, אז דודי אמר לי ששאלו אותו, חלק שאלו אותו, שייקה לא מת, אומר לו, הוא חולה. וחלק שלנו, מי זה? כן, אבל אולי האורחים האלה יגידו שהמוזיקה כבר לא נשארה פופולרית היום והקהל מעדיף דברים אחרים? נשארה, אבל לא משמיעים אותה מספיק, יש לקהל מאוד גדול עדיין שעוד חי. כן. אפילו אני חי. למרות שחשבו שאני מת. לא, לגמרי חי, כמו שאנחנו רואים בהומור וצוחק. שייקה, תודה רבה לך, היה לנו כבוד לדבר איתך ובהצלחה, תודה. גם לי לדבר איתך ואיתכם. תודה רבה, שייקה. ומכיוון שאנחנו עוקבים אחרי העניין הזה, אז אנחנו רוצים גם לספר לכם על ליאור ייני, שמאז ששידרנו כאן את הרעיון, הודיע כבר רשות שהוא לא זקוק לעזרה כלכלית, באמת מתוך רבים שפנו אליו לעזרה נקודתית, הוא בעיקר רצה להופיע, והוא כן קיבל הצעות להופיע, בין השאר ממשה להב, מהטיש הגדול שהקדיש לו ערב מיוחד, הנה קטע ממנו. Oh,
כן, וזה מה שליאור יעיני אמר, שזה מחיה. יותר מעניינים של כסף כלכליים, תמלוגים, להופיע על במה, זה מחיה. העיתונאי אליעזר יערי,